הפתטית 24 שעות מהיום הראשון שהגעתי לשיבא. הערב הוא בסימן חדשנות מצילה חיים. אני בהחלט הוכחה חיה לכך שהחדשנות בהחלט מצילה חיים. אבל בעיקר, ולא פחות חשוב, היחס החם שקיבלתי מכל האחים והאחיות המסורים והמסורות, מדוקטור מוטי חרץ, האיש בעל הפלורית הארוכה ביותר שאני מכירי, פרופסור חייק, האיש הגדול והאהוב, וכל מעבדת האור שנתנו את הנשמה שלהם יום ולילה. תודה רבה. חשוב לי להגיד שאני שמתי לי מטרה להמשיך ולהשמיע את קולם של פצועי צה"ל, ואני אמשיך להיות מאחוריהם. אני מאמין ויודע שהחדשנות בהחלט מצילה חיים. ורואה את עצמי שותף למטרה שלי לגדל לחומר למען חולים אחרים, ואני אשמח להירתם ולעזור בכל דרך על מנת לקדם פרויקטים מצילי חיים. נאחל לכולנו להמשיך בדרך המבורכת הזאת וליהנות מהמשך הערב. תודה רבה. מהרגע הראשון, ובייחוד לאימא שלי היקרה מכל,